היי, כאן שוב רג'י, תודה שחזרת לצפות בעוד סרטון, והיום אני עם טיפ קצרצר, טיפ שלי הוא מאוד מועיל, אני מקווה שהוא יועיל גם לך, איך להגדיל את העיניים למרות שאני שמה עיפרון שחור בתוך העין. שמתי עיפרון שחור בתוך העין, כי אני לא יכולה לראות את עצמי בלי עיפרון שחור בתוך העין. ניסיתי המון פעמים לשים עיפרון לבן להגדיל את העין, אבל אני לא אוהבת לראות את עצמי עם עיפרון לבן בתוך העין. לא אוהבת. אבל מצד שני, עיפרון שחור מקטין את העיניים. אז איך אני פותרת את הבעיה הזאת? מצאתי פתרון. אז אני שמה עיפרון שחור בתוך העין למטה, ולא רק שאני מקטינה את העין בצורה הזאת, אני עוד יותר מקטינה את העין כשאני שמה בתוך העין בשליש החיצוני, בפנים. אוקיי? זה עוד יותר מקטין את העין. אז עכשיו אני צריכה להגדיל בחזרה. כי מה שאני אוהבת בעיפרון השחור זה שזה מבליט את הצבע של העיניים. אני אוהבת את זה. אבל מצאתי דרך להגדיל בחזרה את העיניים. בואי נראה אם זה עובד. מה שאני עושה עכשיו, אני משלבת בין עיפרון לבין איילנר ג'ל, במקרה זה של איל מקיאז' חום כהה. דרך אגב, מהניסיון שלי, האיילנרים האלה של איל מקיאז' הכי פחות מתייבשים מכל חברה אחרת שניסיתי עד היום. אז אני לוקחת, קודם כל העיפרון חייב להיות מחודד. אני לוקחת על החוד טיפה מהג'ל. מה שאני עושה זה אני בונה קו ומגדילה את הקו של העין. אוקיי? אני בונה, ממשיכה את הזווית, ובמקום שהעין יורדת, א', אני מחזקת את קו הריסים, ואני מרחיבה את קו הריסים, מגדילה אותו, אבל רק בפינה, רק בשליש החיצוני, אוקיי? ואני לא הולכת רחוק, אני לא רוצה עין חתולית ולא שום דבר. כי עין חתולית, אם האף טיפה נופל, אז לא רואים את זה. עכשיו אצלי לא כל יום אף נופל, מתי שבא לו. אוקיי, אז זהו. עכשיו אני מוסיפה עוד למטה, מאבא את הקו, ולאט לאט אני מטפסת החוצה, מאוד בהדרגה, כדי שלא יהיה יותר מדי. מטפסת החוצה מלמטה, ומשלימה את המשולש, מיישר את הקו מלמעלה. אוקיי? אני מטפסת מלמטה, ומאבא טיפה את הפינה מלמעלה. אם לא יצא לי יפה, אחר כך אני מיישרת. עם קונסילר או עם מייקאפ, מה שאני שמה. אני חושבת שכרגע העין הזו יותר גדולה מזו. אני מקווה שאני צודקת. וזהו, זה מה שאני עושה כדי להגדיל בחזרה את העין. היום הטיפ קצרצר. ושוב הגענו לסיומו של סרטון. אני מקווה שנהנית. ואני מזכירה לך להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי שתוכלי לקבל התראה על כל סרטון חדש שאני מוציאה. ונרשמת כבר לקורס? אם לא, הרשמי עכשיו לקורס אישי אחד על אחד או בקבוצה של עד 5 בנות. מחכה לך בצד השני ונתראה בקורס. ביי.